חבר הכנסת אלעזר שטרן, אמנם לא משתתף יותר מדי בדחיפת ברזלים. בוקר טוב, חבר הכנסת שטרן. בוקר טוב. אבל גם אתה נראה לי מברך על החזרה לשגרה הזו לפחות. ברור, ברור. אני חושב שמי שמבין מה זה להיות בכושר ולא... ושאתה לא יכול לעשות כלום. אתה רץ בחוץ, בטבע, אתה לא רץ בחדרי כושר. כן, אני רץ בעיקר בחוץ. מילה טובה כן צריך להגיד, אולי הבוקר הזה לממשל, למשרד הבריאות, הקצב, הזהירות, אולי אפילו המתווה שסוף סוף נראה קצת יותר מסודר ממה שהיה בפעמים קודמות, או שאתה לא מגיע להם. אין ספק שאתה יכול למצוא נקודות שאפשר להגיד עליהם מילה טובה בהתנהלות של הממשלה בשנה האחרונה. אבל אתה יודע, צריך לתת להם את הפרופורציות הנכונות, ובסך הכל אני חושב שבאמת אני אולי הכישלון, לא רק אני חושב ככה. אתה יודע, אי אפשר להגיד, דיברתם קודם על אישה שנפטרה הבוקר שזה כואב, אנחנו מעל 5,500 מתים, אנחנו, ייקח לנו הרבה זמן להתאושש מההחלטות הפופוליסטיות של ניהול המשבר הקשה הזה, ויש גם נקודות אור, אני לא אומר עוד פעם, אתה יודע, מצליחים להביא חיסונים, בסדר, הממשלה הצליחה להביא חיסונים. אתה חושב שלפתוח את נדבג, אפילו למעט אנשים יחסית כרגע, זה מהלך נכון? אני חושב שאפשר לפתוח את נדבג למעט אנשים, בתנאי שהשיקולים יהיו שיקולים מקצועיים ולא שיקולים פופוליסטיים. אני חושב שנכון, כדי לשמור על חיים במשק, אם תהיה משמעת, אם יהיה אמון בממשלה, מה שלצערי אין, שאנשים שבאים לכאן ידעו שהתנאי הוא באמת שאחרי זה, אם הם צריכים, הם נכנסים לבידוד, או מתנהגים לפי מה שהממשלה מחליטה, כבר היה מקום מזמן לפתוח את נדבג, אבל בתנאי שלפני זה היו סוגרים אותו ולא פותחים אותו למיוחסים של הפוליטיקאים שתרמו הרבה מאוד להתפשטות הווריאנטים. אתה חושב שצריך לעשות איזשהו מהלך של חקיקה סלש, אני יודע מה, תקנות, אני מנסה למצוא דרך שתוביל לכך שיותר אנשים יתחסנו, שבעצם ישראל תיכנס לקבוצת המדינות המחוסנות נדבג? אני חושב שצריך לתת תמריצים למי שמתחסן, שאחרים יבינו שכדאי להם להתחסן. כמו מה למשל? מה זה נקרא? לפתוח להם כמעט לגמרי, למי שמתחסן, למי שיש לו תעודה ירוקה, אני לא אומר מחר בבוקר, אבל בעוד שבוע שיוכל גם לטוס. לדוגמה, כן? למה עכשיו? לא להסביר את זה מישהו... לא בסנקציות. לא, על ההפוך מהסנקציות. כן. זאת אומרת, לתת... מי שעושה יקבל, מי שלא עושה שישב בבית. שידע את המחיר, שיש לזה מחיר בהקשרים האלה. בוא נעשה קצת פוליטיקה, בכל זאת צריך לעשות, יש בחירות 30 יום. כן. בן גביר. כן. ידידכם. נכון. מוציא סרטון שגם היטלר מככב שם. יראה, ואתה הופתעת, אני לא הופתעתי. תשמע, לא ציפיתי להיטלר, אני מודה. יראה, אז אני אומר, שיש מפלגה, אני אומר את זה בכאב גדול, שנושאת לשווא את שם הציונות הדתית על עצמה. אבל בסוף היא מפלגה לאומנית חרדית. זאת האמירה האמיתית. פה גם אפשר לצרף גזענית, ואתה יודע, נדבחים נוספים. ברור, ברור. כשאתה אומר לאומנית, לא לאומית, כמו שחלקם מנסים להראות את עצמם. זאת מפלגה לאומנית, אתה יודע מה התרגום של לאומנית. אתה יודע מה התרגום של... בוא תסביר לנו, מה הכוונה? לאומנים כמו הפשיסטים? ברור, ברור, זאת מפלגה פשיסטית, שלוקחת את השם של הציונות הדתית, מתעסקת בלעסני במקום בלחבר. דרך אגב, פעם לעסני ערבים שגרים בינינו כערבים בכלל, ופעם אחרת כאילו רוצים להכיל פה את דיני התורה. על הציבור הגדול. עכשיו, אני אדם דתי, אבל אני חושב שהכוחנות הזאת, העודף פייה הזה... למה אתם לא מבקשים לפסול אותו? סליחה? אם כך, למה אתם לא מבקשים לפסול אותם? אני אגיד לך את האמת, לא יפסלו. תראה, נתניהו, בחוכמתו הרבה, ואולי בטיפת הערכים שעוד נשארו לו, הוא יודע שבן גביר זה קטם. אז מה הוא עושה? במקום שהקטם הזה יהיה עליו, הוא שם את הקטם הזה... על הציונות הדתית. עכשיו, אני הציונות הדתית הרבה יותר מאשר סמוטריץ' ובן גביר יחד. אתה יודע, אתה כבר ראית את זה? אני מנסה לחשוב על זה, מה, הסמוטריץ' לא טיפש הרי, אנחנו יודעים שהוא איש חכם. אבל לפעמים שיקולים פוליטיים... הוא לא הבין מה עושים לו פה? לא, הוא חשב שהוא הולך... הבן אדם חשב, עשה את השיקולים שלו, לחצו עליו, לקח את האימור הזה, הלך איתו יד ביד. א', אי אפשר להסתתר. אתה יודע, ישבה פה גילה גמליאל, התחילה להסתתר. לא, תשמע, זה לא אנחנו, אל תצביעו לו, מה זה לא?
נתתם את הגושפנקה לדבר הזה. כולם נתנו את הגושפנקה. לא רק שנתניהו נתן קוד גושפנקה, נתניהו גם הבטיח להם דברים. עכשיו, סמוטריץ' לבד לא בטוח היה עובר את אחוז החסימה, בן גביר לא היה. אז הפוליטיקה היא מעל הכל. גם מעל זה שאתה צובע את הציונות הדתית בצבעים לאומניים, חרדים, שבאמת, זאת לא הציונות הדתית. תסתכל על שנות השירות, אתה יודע, שירתנו כמה שנים בצבא. האם יכול להיות שבמפלגה שקורית לעצמה, באמת אני מתחלחל כשאני שומע את זה, מפלגת הציונות הדתית, בחמישייה הראשונה יש אולי שנתיים שירות, וכל השאר זה קומבינות איך לא לשרת? אני אומר לך את האמת, זה כואב לי, זה לא הציונות עכשיו הדתית. עכשיו תשמע, יגידו כאלה, וזה כמובן רץ חזק מאוד, ונדמה לי שזה חלק מדף המסרים של הליכוד בימים אלה, סלח לי, מר שטרן, כן? יאיר לפיד יושב פה באולפן הזה ואומר, כן, אני ארוץ עם ה... אני אשתף פעולה עם המשותפת. מה, יושבים שם אנשים שהם יותר גרועים מבן גביר, או פחות גרועים מבן גביר? לא משנה איך... מפקלים הזה. מה, יש שם אנשים שלא התבטאו נגד מדינת ישראל, נגד הציונות, נגד חיילי צהל, בצורה רכה יותר מבן גביר, בחייכם. שם. גם אתם משתפים פעולה שם. עם אנשים לא קשרים לגמרי. דברים, אני אגיד לך. קודם כל, אני לא אצביע בשבילם בחיים. בסדר? כאן מה ההבדל? שנתניהו אומר, תצביעו לו. נתניהו אומר, תצביעו לבן גביר ולסמוטריץ', אני תלוי בהם. בלעדיהם אין לי ממשלה. ולכן זה הבדל מהותי. אני לא אומר לאף אחד, תצביע למשותפת. להפך, אני אומר, אל תצביע למשותפת. בסדר, גם אם אני כבר עכשיו אומר, תצביעו לו, תצביעו לי. שנייה. הנה, יש להגיד לה גם לנמר, אני ראיתי, בסדר? את שיתופי הפעולה שנתניהו עשה עם המשותפת, פעם אחרי פעם אחרי פעם. מבקר המדינה, שהוא רצה שיהיה מבקר מדינה שלא יבקר אותו. אבל הוא לא הכניס אותם לממשלה. שהוא לא יבקר אותו. אני אמרתי שאני אכניס אותם, יש קווי יסוד. מי שיקבל את קווי היסוד, שקווי היסוד יהיו... אמר יאיר לפיד, הם פרטנר, הם... אז אני... אין לי בעיה לעבוד איתם. תקשיב, אני אומר לך, שמי שיקבל את קווי היסוד של הממשלה שלנו, שציונות דתית תהיה ציונות דתית, ששבת תיראה כשבת נורמלית, שלא תהיה אפליה על בסיס גזע, דת או לאום, כמו שיש במפלגה של סמוטריץ' של בן גביר, בבקשה, מוזמן, לצערי הרב, המפלגות הערביות לא מקבלות את הדבר הזה. אז אתה אומר בעצם עופר כסיף עדיף במובנים מסוימים על בן גביר. אני אמרתי שמי שמקבל, אני גם לא שמתי, אם עופר כסיף יגיד, אני מקבל את ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שמקיימת שוויון זכויות, אבל יהודית ודמוקרטית, לא מדינת כל אזרחיה. אתה רוצה שהם יגידו את הריש גלי. אוקיי, אבל אתה... לא, אני רוצה שיחתמו על קווי יסוד של ממשלה. אבל אתה לא תפסול את הקול שלהם בהמלצה לנשיא. אבל אין דיון. או בהצבעה ב-61 בכנסת להקמת ממשלה. עטילה, בוא נחזור. זה לא הדיון. זה כן הדיון. לא. זה לא הדיון. אני אגיד לך למה לא הדיון. למה לא הדיון? אומר נתניהו בן גביר לא יסר את הממשלה. תן לי אני אגיד לך את ההבדל. כן. שנתניהו אומר, תצביעו לבן גביר וסמוטריץ', הוא שם אותם הוא אצלו. הוא אמר לא להצביע להם. הוא שם אותם אצלו, אנחנו מכירים את ההסכם. אוקיי. אנחנו מכירים את ההסכם. כדי, סמוטריץ' לא היה הולך בלי הסכם שהוא יהיה שר, שבן גביר יהיה ראש ועדה או משהו לא יהיה שם, בסדר? אז אתה אומר, אתם לא נותנים דילים כאלה. אצלכם, לא. אף אחד מהרשימה המשותפת לא יקבל שום סוג של דין. אבל שאגב, נתניהו עושה דילים עם מנסור הבאס. אנחנו מסתכלים על המצע ועל קווי היסוד של הממשלה. אני באופן אישי חושב שהיה נכון להקים ממשלה גם קודם בתמיכת המשותפת מבחוץ. זה מה שהם הציעו, זה מה שהיה צריך לעשות, זה היה חסוך לנו גם את מערכת הבחירות הזאת. אני דרך אגב חושש מאוד. אני אומר לך את זה, עטילה, ואני שומע שאתם גם כן מדברים על זה, שגם אם גנץ יעבור את אחוז החסימה, שכרגע ממש לא ברור שהוא עובר, יש שם פוטנציאל הריקוד, שכבר הוכיחו את היכולת שלהם להרוק, שנתניהו בונה גם על זה. הכל מותר. אני אגיד לך מילה אחת שאני רוצה, אתה יודע, לזרוק רעיון, קח אותו. אולי הגיע הזמן להפסיק במאה ה-21, לפסול את ההוא, לזה, זה. כל מי שרוצה לרוץ, ירוץ. מספיק אינטליגנט, בעם הזה, בציבור הזה, שהחליטו. ערבים, יהודים, לאומנים, לאומיים. אני, יאללה, שהמדינה תחליט. זה הכל משחק, סליחה. בוא נשים את זה בצד, נפסיק לפרס. אני מקבל את זה. אני שואל, אולי אתה מסכים את זה? ברור. אז תעזוב את בן גביר בשקט. ותעזוב את הערבים בשקט. אנחנו עזבנו. אנחנו לא הלכנו לבית משפט, אני רוצה להגיד לך משהו.
בבית משפט אנחנו גם רואים את המשחק העלוב הזה שבין ועדת הבחירות לבית המשפט. ועדת הבחירות זורקת על בית המשפט העליון כדי שהיא תוכל להתגולל על בית המשפט העליון. אבל אני עד עכשיו כאן לא אמרתי לך מילה אחת לפסול את בן גביר, רק אמרתי לך שאני כציונות דתית מתבייש שהוא נושא את שם הציונות הדתית עליו, ואני מתבייש עוד יותר שמה שנתניהו מתבייש שיהיה צו במפלגה כמו בן גביר, הוא זורק את זה לתוך סמוטריץ' ולתוך הציונות הדתית. בעיניי אין דברים כאלה, אסור שיהיו דברים כאלה. חבר הכנסת אלעזר שטרן, המון תודה שהגעת אלינו לאולפן. בוקר טוב, תודה רבה.